שלום חברים, היום אני רוצה לשתף אתכם מדוע אני לא שותה מים. למה לפי חוקי הטבע לא נכון לשתות מים? אומרים לנו שהגוף שלנו רובו נוזלים, אתה צריך לקבל נוזלים, נכון. את הנוזלים שלנו אנחנו נקבל מפירות ולא ממים. למה לא ממים? מים בטבע פתוחים לקבל זיהומים, ולכן יש להם נטייה להסריח. מי ים, יש להם ריח של מי ים, הם מאוד מלוכים, המלח מחטא אותם, ומים מלוכים לא שייך לשתות. מי נהר, יש שם דגים, הם עושים צואה במים, יש בעלי חיים, עושים שתן, קקי, מים מזוהמים. פשוט מאוד לא שייך לשתות מים מזוהמים ומלוכלכים. הטבע יכל לעשות חוק שזיהומים מתקלים במים. איך שזה פוגע במים, המים מחסל את הזיהומים. מה, הוא לא יכל לעשות חוק כזה? למה הוא קבע חוק שזיהום מתרבה בנוזלים? ומים עומדים נהיים מסריחים, מי באר אפילו נהיים מסריחים, עד כדי כך שהיום מוסיפים לנו במים, מוסיפים להם כלור, כלורידים, שזה ממש חומר שנמצא באקונומיקה, כלור בחיתוי של בריכות, זה חומר רעיל, שמים אותו במים כדי שהמים לא יסריחו. אז במקום להתבונן בחוקים המקוריים ולהגיד למה החוק הוא כזה, כי הוא בא לכוון אותי לא לשתות מים, לא, עוקפים את החוקים. מים מסריחים? הם יכלו להיות לא מסריחים, שכל הזיהומים ישקעו במים. מה, לא יכול לעשות חוק כזה? תשתה את המים שלמעלה, כל הזיהומים ישקעו במים. לא, הוא לא עשה חוקים כאלו. למה? כי הוא אומר לנו, אל תשתו מים. מים, ברגע שאתה שותה אותם, הם הופכים לשתן, והם לא נשארים מים. וזה כילוי של המים. אז מה יש לנו? ממאיפה אני מקבל את הנוזלים שלי? מפירות. יש לנו פירות כמו תפוזים, רימונים, אבטיח, מלון אפילו, מלון פחות כי הוא יש לו נטייה להיות מתוק מדי ולעשות תחושה לא נעימה בגרון, אז המלונים שמביאים לנו היום הם פחות טובים, אבל אבטיח, מה שאמרנו, רימונים, תפוזים, אלו פירות רבועים בנוזלים שמהם אנחנו יכולים לקבל נוזלים ברוגע, יש להם קליפה שמגינה על התוכן של הפרי. ואני יכול להגיד לכם ש בזמן האחרון אני שותה גם מיץ גזר, בגלל שהיה לי בעיה עם המיץ תפוזים, היה תולעים בתפוזים ולא מצאתי תפוזים נורמליים, ובכל מקרה מים אני לא שותה מים, כאילו רק אם אין ברירה אני שותה מים, זה עושה לי תחושה ממש לא טובה, אני מרגיש כאילו זה שוטף ממני את כל הוויטמינים והמינרלים ומרוקן אותי. אז זהו חברים, זה הסיבות שלי למה אני לא שותה מים ומה אני כן שותה. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!